זה כמו במבצע סבתא, אני צריך ספרייט ומספריים. יש לך טוש, מטבע וכפות. אני לא יודעת מה יקרה מפה והלאה. ופלייר, בבקשה. מה שיש בכל בית, לא? ברור. אני אפתח אבל במשהו קצת פחות משמח. ג'יימס רנדי נפטר. מי זה? ציפיתי שתגיבו ככה. פרצוף של... כן? The Amazing Randy הוא הנקרא, שזה עדיין לא אומר לכם כלום. הוא בעצם התפרסם לא בקסמים, הוא התפרסם בזה שהוא היה האויב המושבע של אורי גלר. בזה הוא התפרסם. הוא היה בשביל אורי גלר. אה, אני יודע מי זה... הנמסיס. הוא היה בשביל אורי גלר כמו שרוח פרצים בשביל השיער של דונלד טראמפ. משהו כזה. נקרא לזה ככה. כמו שגשם בשביל שליח של וולט. כן. בכל אופן, אז הוא באמת כל מה שגלר עשה, ג'יימס רנדי בא והסביר איך הוא עשה. אני רוצה לעשות הומאז' לרנדי, לקטעים שהוא ככה היה חושף אצל אורי גלר. הוא לקח מטבע, שם בתוך קופסה של פילים, היה איזה 10 קופסאות, וגלר העביר את היד וגילה איפה המטבע. אז אני אעשה את זה בגרסה קצת שונה. קובי, רק אם אתה יכול רק... תחשום, או את השם שלך, או ראשי תיבות. ומאחורי אגב, תחליף בין הידיים, אוקיי? תחליף, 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 תצא ככה. תחלף. יש? תעשה ככה. אם אני אגלה באיזה יד, זה יהיה מטורף, נכון? מטורף. לא, זה יהיה 50-50. זה לא מטורף בכלל. אז האמת שכל הדיבור על אורי גלר נתן לי השראה לעשות משהו אחר לגמרי, אז אני לא יודע באיזה יד זה, אבל תסתכל על המטבע. תסתכל? תפתח, כן, כן, אני יכול לראות איפה זה, בסדר. תפתח, תפתח, תפתח. להראות לכולם? הוא אמור לקבל זווית קצת, לא כמו הקפיות של אורי גלר. אתה יכול להראות לה? וואי! התקפל! יש את זה. עזר לך! אני לא מאמינה. כן. זה המטבע אבל של קובי? תסביר, תסביר. זה עם החתימה שלך, כן? זה עם החתימה שלי, אכן. אז בשביל זה הפלייר. מה שקרה... אתה צוחק, בזמן שדיברנו, אני לקחתי שני פליירים, מתחת לשולחן. אין מצב. יש לי בטח, שניים. אוקיי? ומתחת לשולחן, אני...